אני רוצה לספר לכם על האייטם הראשון. תקשיבו, נורא קל לעשות מהאייטם הזה צחוק ולדבר איתו ולעשות ממנו פרודיה, אבל בכל הרצינות, הרעיון הזה של פרה אדומה הוא רעיון מאוד רציני. אני לא מדבר על הפרה שחזרה עכשיו, של השוקולד פרה. לא, מדבר על פרה אדומה. מסתבר שכשאנחנו חזרנו לארץ, אנחנו לא יודעים איפה בארץ יש טומאת מת. מה זאת אומרת? נניח אנחנו הולכים באיזה מקום, יכול להיות שמתחתנו יש קברים, שאנחנו לא יודעים שהם קברים, כאילו מחוסים. והטומאה עולה עד השמיים, זאת אומרת, ביהדות זה, ואז אתה מסתובב, אתה טמא מת, אתה לא יודע שאתה טמא מת. כן? ונניח יש בית המקדש, אתה לא יכול בכלל לעלות לבית המקדש, כי אתה לא יודע אם אתה טמא או לא טמא. בשביל זה יש פטנט מאוד מגניב שנקרא פרה אדומה. פרה אדומה זה פרה שכולה אדומה, כן? ז'ינג'ית לכל האורך, אין לה מקבט שערות לבן, כבר פה פותר את הפרה הזאת מלהיות שימושית. שורפים אותה, לוקחים את האפר שלה, מחלקים למנות קטנות, וכל מנה יכולה לתאר בן אדם, ואז אתה לא תמאמת, ואז אתה יכול לעלות לבית המקדש. אממה, אין בית מקדש. אז לפחות אתה יכול להתקרב שם לזה אולי. בקיצור, הרעיון הזה של תאורה וטומאה ואיזה מין יהדות אנחנו רוצים, יהדות מקדשית או יהדות רעיונית, זה מאוד מעסיק אותי ומאוד משמעותי בעיניי, וחשבתי לדבר עם פרופסור חביב אפדאיה מאוניברסיטת בן גוריון בנגב. שלום לך, מה העניינים? שלום, שלום גובי, מה העניינים אצלך? לא רע בכלל, תשמעי, אני לא יודע מה להרגיש לגבי הפרה האדומה האלה שמצאו, כאילו, מה מרגישים? אני לא יודעת מה להגיד לך, אצלי זה לא מנותק מהשאלה איזה גאולה אנחנו רוצים פה, ואם זה מה שאנחנו רוצים, אז לכן אני לא יכולה להסתכל על הפרה האדומה במנותק. היא כאילו אומרת, יש לך מפתח? אם אתה עכשיו רוצה לעשות גאולה מהסוג של לבנות את בית המקדש ולעשות את כל הדבר הזה כמו פעם, עם המון שחיתות וקורבנות וכל זה, אז יש לך פה אור ירוק לחלק מהדברים, אור אדום יותר, זאת אומרת, אדום ירוק. טוב לקרוא לזה אור אדום. אוקיי, אז בוא נגיד ככה שכאילו, מהתחלת הציונות, וכבר מהכתבים של הרב קלישר, בספר שלו דרישת ציון, אז כאילו אנשים באמת חשבו האם יש דרך להביא גאולה או להחיש גאולה בתוך כשתקום מדינת ישראל או שיקים, יש משהו שיכול לזרז את זה שיקום מקדש. יש כאן כביכול מעגל קסמים, כשיקום מקדש יהיו קורבנות ולפי התפיסה המסורתית זה אמור להסביר את המציאות, מצד שני אי אפשר להקים את המקדש ואי אפשר להקריב קורבנות כי בעצם למעשה כולם בהגדרה הלכתית טמאי מת, יש טומאת מת. ואז בעצם הפוקוס היה על שני קורבנות, בהתחלה הפוקוס היה מאוד חזק על קורבן פסח, כי זה קורבן שבעצם הוא היה נעשה מחוץ למקדש, ובעצם למעשה אין יותר מדי כללים כלפיו, אפשר גם לעשות אותו מבחוץ בחצר המקדש, והאמונה הייתה שאם נעשה את הקורבן הזה, אולי איזה תהליך קוסמי יפעל, והתחלת הגאולה תהיה. מאז התהליך של ההתנתקות וההתמקדות של הרב אריאל שהקים את מכון המקדש, הפוקוס עבר לפרה אדומה. למה? כי בעצם למעשה מבחינת הרציונל הפוליטי, הפרה אדומה, אם יהיה את האפר שלה שמכנים אותו כפי שתיארת, בצירוף גם ארז ואזוב, ושני, ואת כל זה. שכחתי את התבלינים, סליחה. כן, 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 זה מעורב עם צמחים, ומתיזים את המים של זה, זה בעצם כל האפר הזה שנשרף עם העצים והצמחים, אחר כך יש מים שמאותם מתיזים, ובעצם למעשה הקורבן הזה הוא קורבן חוץ, הוא נעשה מחוץ להר הזיתים, הוא מחוץ למקדש, הוא נעשה להר הזיתים, הכהן שעושה אותו עומד להר הזיתים, כשהמבט שלו הוא לשער מסוים במקדש, ואז בעצם למעשה נוצרים המים שאפשר לעזות אותם ולפתור אנשים מטומאת מת, ואז הם זכאים לעלות להר הבית. כאילו זה ספרי זכאות לעלייה להר הבית. כן, חשוב להבין משהו מאוד חזק ומאוד בסיסי, שהקונפליקט הגדול והמחלוקות הגדולות, אם לעלות או לא לעלות להר הבית, חוץ מהאלמנטים הפוליטיים, הסטטוס כמו שקבע משה דיין,
בין ציבורים דתיים זה בגלל שכבר מאז המחלוקת של הרבד והרמב״ם, הפסיקה היא שמי שתמה בתומת מת לא יכול לעלות להר הבית. ולכן בעצם גם אפילו ישיבות כמו הרב קוק או הר המור, הם בעצם למעשה, הם כנגד עלייה להר הבית. ברור. ולכן, אז עכשיו הם ישנו את דעתם עם, עם הפרה האדומה הזאת פתאום? כן. זאת אומרת שאם בעצם למעשה יש כביכול את המתכון, את המתכון הזה, מתכון הקסם הזה, שהוא כביכול פועל מבחינה הלכתית בצורה הנכונה ומשחרר אנשים מטומאת מת, אז לכאורה כל הבסיס לקונפליקט נופל, וכביכול מיליוני יהודים לכאורה זכאים לעלות להר הבית. השאלה אם זה מה שאנחנו רוצים וזה מה שאנחנו צריכים, והאם הפרה האדומה היא לא בעצם, לנסוע באור אדום. כן, בצעד לכיוון הלא נכון. ישר לתוך הקונפליקט האפוקליפטי במזרח התיכון, וזאת שאלה אחרת. שיש גם כל מיני נוצרים שהם רק מחכים שיהיה פה ריב גדול, כדי יהיה לה... נכון. כן, בתוך ההיסטוריה שלהם כתוב שצריך להיות לנו יותר רע, כדי שיהיה להם יותר טוב אחר כך. האבנגליסטים מאמינים בסיפור האפוקליפטי, שצריך לבוא האנטי קרייסט, שזה השטן, ושהוא יבוא, ובעצם הכניסה שלו למקדש, תעורר את מלחמת גוג ומגוג בחשבון אחרון, ולכן בעצם יש להם אינטרס לשפוך כספים כדי לקדם גם את הרעיון של הפרה האדומה. איזה חמודים. כן, ממש, אבל בוא נסתכל רגע. באמת אני חושבת שאנחנו כרגע נמצאים בסיטואציה שמצד אחד הרעיון של פרה האדומה הוא רעיון סימבולי מאוד עמוק. הרעיון של חומר, משהו לימינלי, שעומד בין החיים ובין המוות. מין ריסטארט כזה, ריסטארט. אני כאילו מרגיש שכל, למשל, כל הקטע של המהפכה המשפטית, הרפורמה, המהפכה, תקראו לזה איך שרוצים, כאילו, כל זה כאילו עכשיו מצריך איזה משהו להיטהר, ואז להתחיל עוד פעם אחד. כאילו, חסר איזה ריסטארט כזה ל... נכון, אבל נכון, אבל בדברים שלך כבר גלומה השאלה, לאן אתה לוקח את הרעיון הזה? בדיוק. ואם אנחנו בעצם רוצים, מאמינים או יכולים לחשוב שבעצם הגאולה מתחילה מאקט רק פיזי, שלא מחובר לתהליך רוחני ומנטלי שלם. ואו שאנחנו בעצם אומרים, לא, זה בעצם, הרי בעצם בפסיקתא, במדרש הפסיקתא, שזה אחד ממדרשי האגדות החשובים הארץ ישראלים, בעצם מה שמתואר לנו, שהיו 9 פרות אדומות, לאורך ההיסטוריה היהודית, ושבעצם העשירית היא תעשה בידי השם באחרית הימים בגאולה. ואז כאילו אלוהים ממלא שם, באמת בטקסט מדהים, אלוהים ממלא שם את התפקיד של הכהן הגדול, ויש שם תיאור מאוד מאוד חזק של הגאולה האחרונה. עכשיו, שאלה בעצם של הרמה שבעצם בני אנוש צריכים לזרז את התהליך של הגאולה, היא קשורה, האם אנחנו בעצם רוצים גאולה שבה, כאילו שלא כדרך הטבע, הרי יש את המושגים כדרך הטבע או כדרך שלא כדרך הטבע. כן. אני חושבת שהדרך הספרדית המסורתית הייתה דווקא גאולה כדרך הטבע, ריאל פוליטי, מתון, סובלני, יסודי. אני חושבת אני אומרת את דעתי האישית, אני חושבת שהרבה יותר חשוב כרגע, כאילו, הרי בעצם התפקיד המקורי של הפרה האדומה היה לתווך בין החיים ובין המתים. כן. לאפשר לבן אדם להיכלל מחדש בקהל, כי מי שלא יכול היה להגיע למקדש, הוא כביכול היה מנוע מעלייה לרגל, והיה מנוע מכל המצוות הראייה ומצוות החגיגה המשותפות של הקהל. אז אני חושבת שעוד לפני אני אומרת שבעצם למעשה, ישנה את הדרך להתאבד בכל משיר על הצעד, שהוא כביכול יכול להבהיר אפוקליפטיקה במזרח התיכון. וישנה דרך לחשוב האם אולי באמת אנחנו נמצאים היום בדור ובתקופה ובעולם שהגלובליות, הטכנולוגיה שלו, הסוג של הפוליטיקות שלו, מצליח אותנו קודם כל להתמקד בסימבול העמוק הזה, קודם כל למטרות רוחניות, נפשיות, אפילו חברתיות. אם עכשיו אתה מראה לי מנהיג אינטלקטואלי שקם ואומר, אני עכשיו הכהן ששורף את הפרה האדומה ומתווך בין הגאוותנים לצנועים ובין שני המחנות ובין המתנגדים ובין הרפורמה, אני הייתי אומרת, זה בעצם הפרה האדומה וזה הכהן הגדול האמיתי. יש איזה בטח כמה כשמתחממים בזה הרגע על הקווים, אבל
אבל אני אגיד לך איך אני רואה את זה, זה, אני רואה את זה ככה, אני רואה את כל התנך, ואת המשנה, ואת הגמרה, וכל זה, אני רואה את הכל כמו חינוך של ילדים. זאת אומרת, העם שלנו נמצא, נניח כשהוא היה בעבדות, אז הוא היה ממש ילד קטן, הוא היה סבל מה שנקרא מהנוגש שעבד מולו, ואז הוא שוחרר מהעונשים של פרעו, והוא קיבל במקום זה דף של טקסט, עשרת הדיברות. עכשיו, לא, זאת אומרת, אין לך, העונשים הם כבר, תחזיק אותם בראש. כאילו בני ישראל עבדים, אבל כאילו שאלוהים, שהיהדות הופכת להיות משהו, ממשהו טכני-פיזי, למשהו יותר ויותר מופשט. ככל שעובר הזמן, היהדות היא יותר רעיונית. יש נשלמה פרים שפתנו, זאת אומרת, במקום שנשחות פרה, אנחנו נתפלל, וזה יספיק לאלוהים, במקום להרוג איזה פרה, במקום זה אנחנו פשוט נתפלל בדבקות גדולה, וזה יקדם אותנו לקראת הדבר הזה. זאת אומרת, מבחינתי, היהדות זה סוג של סדרת חינוך כזאת לעם, שמההתחלה הוא מתחיל להיות לאט לאט, הוא כבר לא צריך את העונשים של ההורים, והוא כבר לא צריך את הסמלים, את הדובי, שילד מחזיק דובי, הוא מרגיש חזק ואהוב. אבל הדובי הזה, שזה להבדיל כמובן בית המקדש, כאילו אנחנו כבר, יש לנו מספיק רעיונות כדי להתהלך בלי הדובי הזה. זאת אומרת, יש לנו את פסח, ויש לנו את יום כיפור. אני מבינה מה שאתה אומר, אני מבינה בדיוק מה שאתה אומר, אני אגיד איך אני מסתכלת על זה, קודם כל, קודם כל, הדעה הזאת של החינוך הזה לילד, זה כאילו דעה שמאוד קרובה לרמב״ם, אתה בעצם אומר כאן משהו, אתה גם זה שעשית את הדיסק, כן, מזמורי נבוכים. מזמורי נבוכים. הדעה הזאת היא כמובן מאוד קרובה לרמב״ם, כאילו שבעצם רואה את המצוות ואת התהליך כתהליך חינוכי לכלל העם היהודי. זה דבר אחד. וזה גם דעה אולי באמת שהיא גם במסורת הספרדית היא מעוגנת מאוד עמוק. כן, זה כמו להיות בלי גלגלי עזר לאופניים. זאת אומרת, היינו עם המקדש וזה, היה לנו גלגלי עזר, עכשיו אנחנו מלוכדים גם בלי הדבר הזה. אז זהו, אבל עכשיו דבר שני אני רוצה להגיד. אני חושבת שהחשיבות של המצוות, אני כאילו הולכת יותר רחוק במובן הזה שאני אומרת, תשמע, כל קורבן וקורבן, פסח, פרה אדומה, שעיר לעזאזל, כל אחד מהם אתה יכול להפיק, אני לא אומרת כל הקורבנות זה אותו דבר, אני גם אומרת, לכל קורבן יש את המשמעות הסמלית היפהפייה שלו. לגמרי, בטח. האלגורית שלו, ולכל אחד נושא בתוכו משמעויות אדירות. אבל אני אומרת שזה קודם כל צריך להוביל אותנו להתפתחות רוחנית ומוצרית. בדיוק. התפתחות טכנולוגית. ואני חושבת שבעולם שלנו כיום, במאה ה-21, הגאולה המוצרית, החברתית והרוחנית, היא צריכה להיות קודמת לכל מימוש של גאולה מקדשית. אני לא אומרת שאני לא רוצה מקדש. זה מה שאת אומרת. כן, זה מה שאת אומרת, אני הכי מסכים עם זה. זאת אומרת, אני באמת חושב שכל עוד אנחנו לא השראה לאומות שמסביבנו, שהם אומרים, בונה, ככה צריכה להיראות מדינה. זה העניין. איזה רחמים, איזה דין, איזה חמלה. ברגע שהם מסתכלים עלינו ואומרים, בונה, החבר'ה האלה באמת בנו פה מודל לפנים, משהו שאפשר לחכות, ואז ירושלים תהיה עיר עמים, כי אנשים כולם יבואו לראות איך אנחנו מצליחים להיות צודקים, ולכבד את הגר, ולכבד בתוך עצמנו, ולא להיות קקות. זה נורא, זה מאוד, זה מאוד... המקדש הפנימי במובן הזה קודם, כן. הוא כאילו ברגע שהוא קיים, מיני הווה יש את ההתגלות ומופיע המקדש החיצוני. זו הגישה המסורתית יותר. והיא מתאימה דווקא לשלומי אמוני ישראל, היא מתאימה לגישה המסורתית מאוד. כן. הגישה הגאולית, הלאומית, האקטיביסטית שמוצאה באירופה, היא, אני חושבת שאולי את הרגע התפקיד של הציבור היהודי הספרדי הוא למתן אותה קצת. כן, זה כמו הדבר הזה... למתן את הסכנות שהיא מביאה איתה. זה כמו שלום עכשיו, אני רוצה שלום עכשיו. מה זה עכשיו? רגע, בואו נעבוד על זה. זה לא, אין פה זה עכשיו. זה מקדש עכשיו. העכשיו הזה, הוא תמיד דוחק את הקץ. הוא לא נותן לך להכין, זה לא סלו קוקינג, אתה לא יכול לבשל את זה כמו שצריך. כאילו, החיים זה לא ווק, אתה לא מקפיץ את זה, יאללה, בואו נעשה מקדש. זה לא ככה. כאילו, צריך להיות טוב, יש זמן, צריך לתת את הזמן הזה, יש דורות שצריכים לעבור. נכון, היום אם בקולו תשמעו, במובן מסוים הדגש הוא נכון היום, אבל לא, סתם, לא קודם היום, אלא קודם אם בקולו תשמעו. Mm-hmm. שזה בעצם ככה בעצם מתגלה המשיח לרבי יהושע בן חנניה בשער רומי, ואומר, כשהוא שואל אותו, מתי אתה מגיע? אז הוא אומר לו היום.
ואז כשהוא פוגש את אליהון הזה, אז הוא אומר לו, הוא סיכר לי, הוא אמר לי שהוא בא היום, שהוא בא עכשיו. אז אליהו מתקן אותו, אומר לו, נכון, עכשיו, אבל עכשיו שיבוא אחרי ש, אם בקולו תשמעו. כלומר, האתיקה היא זאת שקודמת, הבנייה הפנימית של המקדש, ומתוך אור לגויים, הנה ובית. ובעצם למעשה כרגע אני חושבת שזה בעצם, בוא נאמר, החזון העיקרי שלנו, ואולי גם הוצאה של היהדות הספרדית גם להשמיע את דברה. ככה אני חושבת. טוב, בינתיים אני לא אופטימי לגבי הפרות האדומות. תראה, לדעתי חנינה הם לא יקבלו, זאת אומרת, הם צריכות להגיע לגיל שנתיים והולכים לשרוף אותם. זה לא הפעם הראשונה, וכבר משנות זאת אומרת, יש כאילו ניסיונות. הניסיונות, כמו שאמרתי לך, המעבר האינטנסיבי מקורבן פסח לפרה אדומה התחיל אחרי ההתנתקות, אחרי 2005, ואחרי כן בעצם למעשה נקודה ששיחקה פה לידיים שהייתה שקבוצה של קיבוצניקים מצפון הארץ חזרה בתשובה, והם גם הפכו להיות תלמידים במכון המקדש. ואז, כן, ואז הקרבה שלהם לחקלאות היא הייתה, כאילו, הם הבינו בעולם הזה, בעולם החי והצומח, ואז הם אמרו, רגע, זה לא כזה מסובך למצוא עגלה אדומה. אז עכשיו, אני מרגיש שיש בו... היה כבר אז משלוח גדול שהביאו עגלות אדומות מהולנד. אני זוכר את זה. אני אומר בסך הכל שלפעמים שאתה יותר מדי מקרב את הקץ ורוצה את זה עכשיו, יש בזה משהו עשבי. תן לי מהאדום האדום הזה. נכון. זאת אומרת, אני רוצה עכשיו את הפרה אדומה, עכשיו את המקדש, עכשיו בוא נפנה כבר, וזה. ולדעתי, אנחנו עדיין לא, מה לעשות, לא מוכנים. טוב, אני רוצה להגיד לך תודה רבה, ולאחל לך שבת שלום ומבורך לפרופסור חביב הגדיה, מאוניברסיטת בן גוריון שבנגב, שבת שלום ומבורך. שבת שלום. תודה רבה. אמן.